שנת הלימודים נפתחה. היו ספקות, אבל בסוף הצלצול נשמע, ושניים וחצי מיליון תלמידים הגיעו לבתי הספר ולגנים. זו שנה חדשה, אנחנו לא נדע מה יקרה, ואנחנו מקוות. קודם כל יהיה מלא הפתעות ומלא דברים חדשים, ואנחנו ממש מתרגשות לקראת השנה החדשה. זה כיף לחזור לשנה חדשה, וכאילו שנפגוש עוד פעם את כל החברים. אדל, לאן אנחנו הולכים היום? לגן. את מתרגשת? כן. ומה את מאחלת לעצמך לשנה החדשה? שיש שם כיף. על פי נתוני משרד החינוך, כ-2.5 מיליון תלמידים החלו היום את שנת הלימודים. 177 אלף מתוכם עלו לכיתה א', 136 אלף מהם עלו לכיתה י' ב', ו-22 אלף ו-50 בגני הילדים. בחינוך המיוחד יש 290 אלף תלמידים, לצד 218 אלף עובדי הוראה. התרגשות הייתה מאוד גדולה. אנחנו חיכינו לאחד בספטמבר, לא ידענו אם תהיה פתיחת שנה או לא. אנחנו שמחים מאוד שנפתחה השנה. ברור שאנחנו יותר שמחים, באנו במלוא המרץ. אנחנו שמחים לפתוח את השנה ולקבל את הילדים אחרי געגועים של חודשיים. אחד הרגעים המרגשים שבלטו היום היה של מלאכי דמרי שעלה היום לכיתה א'. מלאכי נקרא על שם דודו מלאכי רוזנפלד, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע ירי בדרך לביתו שבכוכב השחר. בית הספר שבו התחיל ללמוד מלאכי הוא אותו בית הספר שבו למד גם דודו. סבו אליעזר ליווה את נכדו ואת שאר התלמידים העולים לכיתה א' בניגון, שמחה והתרגשות רבה. ראש הממשלה יאיר לפיד ושרת החינוך יפעת שאשא ביטון פתחו את היום הראשון ללימודים בבית הספר ניצני המדע ברחובות ובירכו את התלמידים החדשים והמורים. בסוף העולם מתחלק למדינות של ידע ומדינות של בורות, ואתן ואתם אלה שדואגים לזה שישראל תהיה בעולם של הידע. אז אתם שורת הרווח הכי גדולה שיכולה להיות למדינת ישראל, ואני מברך אתכם ביום הזה. אני רוצה לאחל לכם ולכולנו שתהיה שנת לימודים פוריה, שכל אחד ואחת מכם יוכלו לממש את החוזקות שלהם, את מה שהם רוצים להגשים, את מה שאתם אוהבים. גם ראש הממשלה לשעבר ויושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו נכח בתחילת שנת הלימודים עם תלמידי כיתה א' בבית הספר הנשיא בבת ים. מה זה? קיבלת 100%. אבל לא כולם מרוצים. איגוד המשפחתונים המפוקחים הפגין היום מחוץ למעון ראש הממשלה יאיר לפיד בירושלים. המשפחתונים מהווים מסגרת מפוקחת ומסובסדת לכ-40 אלף משקי בית, שליש מהם לילדי רווחה. הם מוחים על כך שלא פתחו 13 שנה את הסכם השכר שלהם. יוקר המחיה עולה, ומה שהעלו לנו השנה לא עלה אפילו מעט ממה שצריך. אז אנחנו כאן כדי לצעוק לראש הממשלה, ליאיר לפיד, אנחנו פה לצעוק לשר האוצר ליברמן ושרת הכלכלה אורנה ברביבאי, אנחנו לא נהיה בשקט. אנחנו בסך הכל זועקות את זעקתנו, רוצות להמשיך לקיים את משפחתנו וגם לקיים את המשפחתונים שלנו, לתת לילדים את כל מה שצריך. עד שאישרו כבר להעלות לנו, השרים רוצים בשתי פעימות. מעניין אותי, באמת מעניין אותי, אם שהם מקבלים מזכורת השרים, הם גם בפעימות. נכון מאוד. או שהם מקבלים את זה, בישר את המזכורת. אז עד שראש הממשלה יאיר לפיד ושר האוצר יתפנו למשבר הבא, נסיים עם אופטימיות רגעית.